שבת שלום וצהריים טובים, כאן צלם ים בשידור היומי, ה-29 בדצמבר 2007, יום שבת כאמור, שעה 1:30 בצהריים, חוף קבר השייח. במהלך שעות הבוקר החלה ירידה קלה בטמפרטורות וגם הרוח התחזקה. כרגע היא עומדת על כ-20 קשרים, צפונית, צפון מערבית, תנאים מעולים לקיץ סרף, אך לגולשים התנאים אינם כה טובים, הסואל הוא צפון מערבי והרוח משטחת את גובה פני הים. כאמור לימים הקרובים, מחר ירידה נוספת בטמפרטורות, הרוח תחלש בהתאם ותנאי הים יעלו מעט, אולי גם יסתדרו. המשך יום טוב לכולם ושבת שלום.